השנה החולפת נכנס שוק הדיור הישראלי, אולי לראשונה בתולדותיו, למצב של הגרלה הלאומית. עשרות אלפי זוגות צעירים ממתינים כבר חודשים רבים למספר הזוכה בהגרלות מחיר למשתכן, אחרים ממתינים להגרלה על הזכות לגור בשכירות מפוקחת, ובינתיים שאר השוק ממתין. הקבלנים מוכרים פחות דירות חדשות, משפרי הדיור אינם מצליחים למכור את דירותיהם, ובמשרד האוצר מחככים ידיים בהנאה אל מול מספרים חד משמעיים שמצביעים על קיפאון. אך האם הקיפאון הזה הוא הבשורה שלה ייחלנו? האם המצב שנוצר ביוזמת הממשלה הוא גם הדרך לצינון המחירים בשוק? אם שואלים את הקבלנים והיזמים, התשובה היא חד משמעית לא. הקיפאון שעד כה לא הביא לירידות מחירים, יביא לטענתם דווקא לעליות מחירים בשנה הבאה, כשכל מאוכזבי מחיר למשתכן יחזרו למשרדי המחירות של חברות הנדלן. לטענתם מחיר למשתכן הוא לא יותר מאחיזת עיניים, הפרחת מספרים באוויר שמטרתה לעצור את השוק ובלי לתת לו פתרון אמיתי. לדבריהם, אם מסתכלים על נתוני התחלות הבנייה הנמוכים שהתפרסמו לאחרונה, נתונים הנמוכים ביותר מאז שנת 2012, הרי שיש סיבה לדאגה גם בעתיד. אם מסכמים את המצב, נראה כי בשוק שבו ציפיות פסיכולוגיות משחקות תפקיד לא מבוטל, הממשלה הצליחה עד כה לזרוע בעיקר בלבול ואי ודאות. אז האם בשנה הבאה תמונת המצב תתבהר, האם נראה סוף סוף ירידת מחירים בשוק הדיור, או שתחזיות הקבלנים והיזמים יתממשו והמשבר עוד יחריף? כל הפרטים עכשיו בוואלה נדל"ן.